פרק ראשון, רומא ההתחלה. אימפריות לא מתחילות כאימפריות. אחד הדברים הלא ברורים הוא איך נוצרת אימפריה. בדרך כלל ממלכה בינונית נכנסת לאיזה תור זהב מסחרר של כיבושים מוצלחים, משתלטת על משאבים וטדה, נוצרת אימפריה. כך למשל, אלכסנדר הגדול לקח את יוון אחרי שהוחדה ונשלטה על ידי מקדוניה בראשותו, וכבש כל מקום בערך. האימפריה שלו באמת עצומה, נפרסת מהודו במזרח, דרך עיראק, הגיע לארץ ישראל ולמצרים במערב, כמובן הוא בא מאירופה ויוון, בעצם כמעט כל העולם שהוא הכיר היה כבוש אז, וכל זה ב-12 שנים של כיבושים. רומא לעומת זאת, כמו שאנחנו יודעים, לא נבנתה ביום אחד. רומא לא הייתה ממלכה גדולה בכלל. רומא לא הייתה אפילו ממלכה בינונית. רומא אפילו לא הייתה ממלכה בכללי. רומא הייתה עיר. עיר שהפכה לאימפריה. האימפריה אולי הכי משפיעה בתולדות האנושות. אימפריה מתקדמת אך אכזרית. אימפריה שתהווה מודל לחיקוי שנים קדימה, ממש עד ימינו אנו. כל ממלכה שרצתה להציג את גדולתה, טענה שהיא ממשיכתה של רומא. איך היא הופכת לאימפריה? יישארו איתנו. לא שוב! על תחילתה של רומא יש מעט מאוד מידע אמין. למה? כי לאף אחד לא היה אכפת ממנה. לא על כל עיר בינונית בעולם כתבו ספרי היסטוריה, בטח שלא במאה השמינית לפני הספירה, שזה מזמן רצח. כמה מזמן זה המאה השמינית לפני הספירה? לצורך העניין, בתקופה הזו בארץ ישראל, המלך יואש נלחם בארמים, והמלך עוזיהו הביא את ממלכת יהודה לאיזה שהם שיאים כלכליים. אנחנו מדברים כאן על מזמן לאללה. רומא נחשבה אז הרבה פחות מירושלים לדוגמה. אני פשוט אתעלם מזה, פשוט לא להקשיב. העיר רומא נוסדה, על פי האגדה, על ידי שני אחים תאומים, רמוס ורומולוס. איזה הורים נותנים כאלה שמות דומים לתאומים אתם שואלים? אבא די מיוחס, אולי שמעתם עליו. קוראים לו מרס, הוא אל המלחמה הרומי. האמת היא שהוא לא מאוד דאג להם, הם הושלחו לנהר, הגן עליהם זאבה צמאה, בטח קראו עוד כמה דברים שם, לא להיכנס לכל הסיפור הזה של המיתולוגיה הרומית, כי לא על זה הפודקאסט, זה לא מעניין, והכי חשוב, אני לא מבין בזה כלום. בפרק הראשון לא נספר על דמויות, כי אין לנו דמויות אמינות להישען עליהן. נדבר על רומא כעל דמות בפני עצמה. אז כמו שאמרנו, רומא נולדה ברומא בסביבות המאה השמינית לפני הספירה. הספירה אגב לא הייתה קיימת לפני הספירה. זאת אומרת, היא הייתה קיימת, הייתה להם ספירה, פשוט ספירה אחרת. ברומא העתיקה, לוח השנה היה לוח השנה הרומאי, מן הסתם. הספירה לא הייתה להולדת יושו, שעוד לא נולד, אלא לייסוד העיר רומא. השבוע ערך 8 ימים, ופעם בשבוע, או יותר נכון פעם בשמנוע, היה יום שוק. בניגוד לאימפריה של אלכסנדר, לרומא לקח המון זמן לגדול. כל כמה שנים סיפחה אליה רומא ערים שכנות שהעדיפו לשלם מיסים מלהילחם. לאט לאט הצבא הרומאי גדל, העיר נבנתה והתפתחה עד שהפכה למעין ממלכה קטנה. וזהו העידן השני של רומא, רומא המלוכנית. ברומא העתיקה העם כן השתתף בקבלת ההחלטות, למרות שהיה מלך. נוף די חריג בעת העתיקה. בעלי המשפחות החשובות של העיר הקימו שושלות לתפארת שיסדו באמת אסופות עם שהיו מצביעות על מתן האימפריום למלך. אימפריום הוא מושג מופשט. האימפריום בעצם נותן למלך את המנדט, כמו שאומרים בימינו, לשלוט בכל תחומה של רומא. תחומה של רומא, אם כך נקרא, אימפריה. אז ברומא העתיקה התייחסו לחשובים, ברומא המלוכנית קצת פחות, אם כי היה איזשהו גוף מתאסף שנקרא סנאט. בסנאט היו המון אנשים חשובים. האנשים החשובים היה אכפת להם דווקא כן להשפיע. אז הם הקימו רפובליקה.